אנחנו מסובבים. וכחול, ומה עוד? וצהוב. יופי, צריך לסדר אותם טוב. תעזור לי לסדר עם הידיים, בדיוק. נהדר, אתה מסדר. כל הכבוד. יופי. עכשיו, אנחנו צריכים עוד קוביות. איזה קוביות? כחול. אבל צריך לסובב. עכשיו מסובבים. יופי. נהדר. ואדום. ואיזה צבע עכשיו? צהוב. וצהוב. לא פה, פה. אדום, כחול וצהוב. מסדרים. מצוין. עוד קומה. בואו נבנה עוד קומה. טוב. לסובב. טוב. ומה עכשיו? אדום. נכון מאוד, אדום. טוב. לא, לא צריך עכשיו לסובב. עכשיו זה בסדר. ואיזה צבע חסר לנו, ירדן? תחת. נכון. יופי. עכשיו, אנחנו לוקחים עוד קוביות. כך אחת, תסדר. יופי, עכשיו זה ככה באמת. איזה עוד? החול. ומה עוד? נכון מאוד, בצהוב.